שלום לכולם, אני תומר וזוש משפטי לפרויקט שלנו. אנו נרגשים לשתף את הפרויקט שלנו, שבו התמודדנו עם האתגר של סיווג נתוני טקסט על סמך מגדר. בואו נצלול פנימה אל תוך הצעדים שנקטנו כדי להשיג את התוצאות שלנו. הפרויקט שלנו כלל סדרה של שלבים. החל מניקוי נתונים, השתמשנו בפונקציה שנקראת Clean Text in Data Frame כדי להסיר ספרות, סימני פיסוק ורווחים נוספים מנתוני הטקסט. שלב זה היה חיוני להכנת הנתונים לעיבוד נוסף. לאחר שהנתונים שלנו היו נקיים, עברנו לפצל אותם למערכות אימון ובדיקות. השתמשנו בפונקציה הנקראת Custom Train Test Fit, כדי ליצור מערכי נתונים נפרדים לאימון המודלים שלנו ולהערכת הביצועים שלנו. לא ניתן להשתמש בנתוני טקסט ישירות במודלים של למידת מכונה, אז השלב הבא היה וקטוריזציה של טקסט. יישמנו את טכניקת הוקטוריזציה של TF-IDF. זה עזר לנו להמיר את הטקסט לתכונות מספריות שהמודלים יכולים להבין. וכדי לוודא שאנו משתמשים בתכונות הרלוונטיות ביותר, השתמשנו בפונקציית בחירת תכונות. פונקציית ה-Feature Selection עזרה לנו לבחור את התכונות החשובות ביותר באמצעות ציוני מידע הדדיים, מה שהפחית את הממדיות של הנתונים שלנו. קנה המידה של הנתונים היה קריטי גם כדי להבטיח השוואה הוגנת בין המודלים שונים. השתמשנו בפונקציה שנקראת Perform Max Upscaling כדי לשנות את קנה המידה של הנתונים שלנו תוך שמירה על המבנה הדלי שלו. אוקיי חברים, עוברים לחלק המרגש, כוונון היפר פרמטרים. השתמשנו בפונקציה הנקראת Find Best Parameters with Grid Search כדי לחקור היפר פרמטרים שונים עבור מודלים שונים. קיבלנו דגמים כמו Linear SBC, MLP Classifier, Multinomial Naive Bayes, פרספטרון ו-SGD Classifier, כדי למצוא את ההגדרות הטובות ביותר עבור כל אחד. עם מיטב הפרמטרים ביד, בחרנו את הדגמים שלנו, ואימנו אותם באמצעות נתוני האימון המותאמים. וכדי להעריך את הביצועים של המודלים שלנו, השתמשנו בפונקציה הנקראת Fit Predict Evaluate. פונקציה זו לא רק עזרה לנו להעריך את דיוק המודלים באמצעות אימות צולב, אלא גם חישבה את ציוני S1 סקור עבור קטגוריות גברים ונשים כאחד. ולבסוף, רגע האמת, חיזוי על פי נתוני המבחן. איבדנו את נתוני הבדיקה, בדיוק כמו נתוני האימון, עם וקטוריזציה של טקסט, בחירת תכונה ושינוי קנה מידה. לאחר מכן השתמשנו במודל ה-SGD Classifier המיומן שלנו, כדי לחזות את קטגוריית המגדר עבור נתוני הבדיקה. ובכדי לסכם את התוצאות שלנו, פירטנו את התחזיות לדאטה פריים, עם מזהי דוגמאות לבדיקה וקטגוריות חזויות. זה אפשר לנו לראות עד כמה המודלים שלנו בעצם הצליחו בנתוני הבדיקה הבלתי נראים. וזה הפרויקט שלנו בקצרה. עברנו על ניקוי נתונים, פיצול, וקטוריזציה, בחירת תכונה, כוונון היפר פרמטרים, אימון מודלים, הערכה וחיזוי של נתוני הבדיקה. זה היה מסע מרגש ואנחנו נרגשים להציג את הממצאים שלנו. אז תודה שצפיתם, ואנו מקווים שנהניתם ללמוד על הפרויקט שלנו. ביי ביי.